נשים יש להם צורך בסיסי, דרך אגב לגברים, להרגיש שאוהבים אותם, שמכבדים אותם, שמעריכים אותם, שלא לוקחים אותם כמובן מאליו. הצורך הזה, עכשיו נשאלת השאלה, הצורך הזה לגיטימי, אנושי, נשים, גם לגברים יש אותו. כן. היא רוצה להרגיש שהיא מיוחדת, שהוא בחר אותה מבין כולן. הוא בחר אותה כבר, הוא התחתן איתה, הוא בחר אותה, את זה היא שכחה. הבעיה היא, בסדר, עברו 10 שנים. לא, הבעיה היא, מה עושים עם הצורך? הצורך לגיטימי. עכשיו, היא רוצה שהוא יחזר אחריה. אצלי נשים בסדנאות, זאת הבקשה, אני רוצה שבעלי יחזר אחריי, שבן הזוג שיחזר אחריי. יופי, מה את עושה עם זה? ותמיד יש אחת... הוא צריך לעשות עם זה, לא היא, היא רוצה שהוא יחזר. אז מה את עושה עם זה? היא אומרת, לא, אני רוצה שתחזר אחריי. אני אומרת לה, זה ממש מהלך גאוני. זאת אומרת, זה כמו לקחת צייד, ולקשור לו איילה קשורה בחוץ ושהוא יצוד אותה. איפה העניין, איפה האתגר? להגיד לגבר תחזר אחריי, זה בדיוק הדבר האחרון שאישה שרוצה שיחזרו אחריה צריכה לעשות.